פרק 58 היא חולקת. אחת אכן, אלה שמע את דבריה של האישה אשר התנצחה איתך בנוגע לבעלה ואשר התלוננה לאלה. ואלה שמע את שיחתכם, כי אכן אלה הכל שומע והכל רואה. שתיים אלה מקרבכם אשר נמנעים מנשותיהם, הן לא אמהותיהם, כי אין להם אמהות מלבד אלה אשר ילדו אותם. ואכן הם אומרים דבר מגונה וכוזב, ואכן, על החנון המרבה לסלוח. שלוש ואלה מקרבכם אשר מונעים מעצמם את נשיהם, כאילו היו אמהותיהם, ולאחר מכן חוזרים בהם מדבריהם, יפדו עבד לפני שיגעו שוב זה בזה. בזה אתם מוזהרים, ואללה בקי הסב בכל אשר אתם עושים. ארבעה וזה אשר אינו מוצא, יצום חודשיים ברציפות, לפני שישובו לגעת זה בזה. וזה אשר אינו יכול, יאכיל שישים עניים. זאת, כדי שתאמינו, באמונה שלמה, באללה ובשליחו. אלו הם החוקים אשר חוקק אללה, ולחופרים יהיה עונש כואב. חמש אכן, אלה אשר מתעדים לאללה ולשליחו, יושפלו ויבוזו כפי שהושפלו ובתו אלה שהיו לפניהם. ואכן, הורדנו אותות בהירים, ולכופרים יהיה עונש משפיל. שישה יום שבו אללה יקים את כולם לתחייה, ויודיע להם כל אשר עשו. אללה מנה את זה והם שכחו את זה, ואללה עד לכל. שבע אינך רואה שאללה יודע את אשר בשמיים ובארץ, ולא יהיה סוד בין שלושה, אלא שהוא הרביעי שאיתם, ולא בין חמישה, אלא שהוא השישי שאיתם. ולא פחות ולא יותר מכך, אלא כשהוא איתם היכן שיהיו. ולאחר מכן, הוא יגיד להם את כל אשר אסור, ביום תחיית המתים, אכן על היודע הכל. שמונה הלא ראית את אלה אשר נאסרה עליהם ההסתודדות, ולאחר מכן שבים למה שנאסר עליהם, ודנים ביניהם בסתר על חטאים ואלימות ומרדנות בשליח. וכאשר הם באים אליך, הם מברכים אותך לשלום, אך לא כמו שאל הציווה לברך אותך, ואז תוהים בינם לבין עצמם, מדוע אללה אינו מעניש אותנו על דברינו, אך הגהנום תספיק להם, בהם ישרפו, ומר יהיה גורלם. תשע הוי אלה אשר האמינו, כאשר אתם משוחחים בפרטיות, אל תסתודדו בחטא, ברשעות ובמרדנות בשליח, אלא שוחחו על צדק ועל חסד, ויראו מעל האשר אליו תשובו. עשר התקבצויות חשאיות הן מהשטן, וזאת כדי להסב צער לאלה אשר האמינו, אך הוא אינו יכול לפגוע בהם, אלא אך ורק ברשות אללה. ועל אלה צריכים להישען המאמינים. אחת עשרה הואי אלה אשר האמינו, כאשר נאמר לכם לפנות מקום באסיפה, פנו מקום, ואללה יפנה לכם מקום. וכאשר נאמר לכם לקום, קומו. אלה יעלה בדרגות את אלה מקרבכם אשר האמינו ואת אלה אשר ניתן להם הידע, כי אלה בקי באשר אתם עושים. 12 הוא יהיה אלה אשר האמינו, כאשר אתם נועדים עם השליח, הקדימו לתת צדקה לפני ההתייעצות איתו. ואם לא תמצאו, מה לתת, ואכן אלה הוא הסולח והרחום. 13. ואם פוחדים אתם להתרושש אם תקדימו לתת צדקה לפני השיחה הפרסית עם הנביא, יסלח לכם אללה אם תקפידו לקיים את התפילה, ושלמו את הזקת ושמעו בקול אללה ושליחו, כי עלי יודע את מעשיכם. 14. הלא ראית את אלה אשר כרתו ברית עם האנשים אשר אללה זעם עליהם. הם אינם מכם ואינם מהם, וישבעו שקר, שהם מוסלמים, ביודעין. חמש עשרה אללה הכין להם עונש חמור, כי אכן מרושע הוא המעשה אשר הם עושים. שש עשרה הם לקחו לעצמם את שבועת השקר שלהם כמחסה, וידיחו אנשים מדרכו של אללה, ולכן מחכה להם עונש נוראי. שבע עשרה לא יועילו נכסיהם וילדיהם בכלל להם בפני אללה, הם שוכני האש, ובש לעולם ועד ישכנו. שמונה עשרה ביום אשר יקים אללה את כולם לתחייה, ישבעו לו כפי שהם נשבעים לכם, ויחשבו שהם הגיעו להישג, אך ללא ספק הם שקרנים. תשע עשר השטן השתלט עליהם והשכיח מהם את זכרו של אללה, אלה הם המחנה של השטן, הלא אכן, ודאי, המחנה של השטן הם המפסידים. עשרים אכן, אלו אשר מתנגדים לאללה ולשליחו יהיו הכי מושפלים ובזויים. עשרים ואחת אללה קבע, אכן אני אהיה המנצח, אני ושליחי, כי אללה הוא האזוז והחזק. עשרים ושתיים לא תמצא אנשים שמאמינים באללה וביום האחרון שמתחברים עם המתנגדים לאללה ולשליחו, ולא אפילו אם הם היו אבותיהם, או בניהם, או אחיהם, או בני שבטם. אללה החדיר בלבבם את האמונה וסייע להם באמצעות רוח ממנו. הוא יכניס אותם אל גנים אשר נהרות זורמים מתחתיהם, שם הם ישכנו לעולם ועד. אללה מסופק מהם והם מסופקים ממנו. אלה הם במחנה של אללה, ואכן המחנה של אללה הם המצליחים.